של נעים בגלגלת נפתחת עכשיו מוסיקה משובחת שעורכת יסמין איש הלו יסמין איש בי ואנחנו כאן בשידור מיוחד שלהם למעשה מיריד חבר בגני התערוכה בתל אביב. אנחנו פותחים את בשורה לא כל כך טובה למי שנוסע בכבישים, בעיקר למי שנוסע בפאתי מילק, מה שנקרא כביש מספר 70, שעמוס מאוד מצומת פורדיס עד מחלף בת שלמה. זה קורה בגלל תמונת דרכים, וגדי נסע שם ותזמן שעה. תודה גדי ותנחומנו על אובדן השעה הזאת מחייך. אנחנו ממשיכים כאן בגלגלת עם הדבר היפה הזה. אדם דל, לשעבר שוטה הנבואה, אדם צובר זיכרונות. נתנה דיון האם הוא צובר זיכרונות כמו חגב או כמו נמלים, גם וגם. זה קשור וגם לא קשור למשל של הסרסר והנמלה. תקשיבו לבלים, נו, אני נפל, ערב טוב. נכונות כמו נמלים בחודשי הקיץ